يلا теперь мы куда? Браджа. Далеко идете? Браджа близко, но прямо на самую границу, с Ливаном уже. Ну, по границе, пограничной комиссии. את ראשו של הגלבוע מישהו צבע אדום מן הלול מודיע גבר כי העיר היום בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה יום גדול ממתין בפתח זה היום שלה יום גדול עומד בפתח יום צעיר וחדשני מגהצו את קמתיה ומוחק שנים כי אמיתית